בתורה י"ז בחלק ראשון בעקבותי מוהר"ן, אז רבנו מתחיל את התורה, הוא אומר כי יראה ואהבה אי אפשר לקבל כי אם על ידי צדיקי הדור, כי הצדיק הדור הוא המגלה היראה ואהבה, כי הצדיק מבקש ומחפש תמיד לגלות הרצונות של השם יתברך, כי יש בכל דבר רצון השם יתברך, אין בכלל הבריאה דיינו מה שהשם יתברך רצה לברוא את העולם בכלל וכן בפרטי הבריאה, בכל דבר ודבר בפרט יש רצון השם יתברך. ובהמשך רבנו אומר שרצונות, הרצון של הקדוש ברוך הוא מתגלה במה שהוא מתפאר בדברים הטובים שהוא מוצא בישראל, שעל ידי ההתפארות שמוצא בישראל בכלל ובפרט ובפרט הפרטיות, כי כל העולם כולו לא נברא אלא בשביל ישראל, כמו שכתוב בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית. ויש לקדוש ברוך הוא התפארות ושעשועים מכל יהודי, ורבנו אומר ואפילו מפושעי ישראל יש לו שעשועים, כי יש לפעמים איזה שאחד פחות שבישראל עושה איזה נענוע עם הפאה שלו והקדוש ברוך הוא מתפאר בזה מאוד. זה דברים מאוד מופלאים. אז נתחיל לראות קצת את ההתחלה שרבנו אומר, הוא מתחיל את כל התורה ביסוד. יראה ואהבה אי אפשר לקבל כי אם על ידי צדיקי הדור, כי הצדיק הדור הוא המגלה היראה ואהבה. קצת צריך להגיד קצת הקדמות לנקודה הזאת, מה זה העניין של היראה ואהבה, ושרבנו מדגיש שאי אפשר לקבל את זה אלא על ידי צדיקי הדור. וגם לקשר את זה קצת לתקופה שאנחנו נמצאים, שלושת השבועות, תשעה באב, בגמרא, במסכת נדרים, הגמרא שם שואלת שאלה, על מה חרב בית המקדש? בפשטות, הגמרא שואלת את זה על חורבן בית המקדש הראשון. והגמרא שם אומרת ששאלו את חכמי הדור, החכמים, ולא ידעו על מה חרב הבית. שאלו נביאים ולא ידעו להשיב. ויש גרסה בגמרא ששאלו מלאכים, מלאכי השרת, וגם לא ידעו להשיב על מה חרב הבית. אז אומרת הגמרא, אז הבא הקדוש ברוך הוא וראה שאף אחד לא יודע על מה חרב הבית, אז הוא גילה. אז הקדוש ברוך הוא גילה. הוא אמר להם, על מה חרב הבית? על זה שלא ברכו בתורה תחילה. בפשטות, שלא אמרו בבוקר ברכות התורה. על הנקודה הזאת, יש שתי שאלות מאוד שאלות, זה תמוע. המהלך הזה של הגמרא, זה תמוע. השאלה, הנקודה הראשונה, זה מה שאמרנו שם, זה כתוב בגמרא במסכת נדרים בדף פי א', שם הגמרא אומרת, שאלו על מה חרב הבית ולא ידעו על מה להשיב. הקושיה הראשונה שיש זה שבגמרא אחרת, בגמרא במסכת יומא, הגמרא אומרת במפורש על מה חרב בית המקדש הראשון. היו שלוש עבירות הכי חמורות של התורה, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, שזה השלוש עבירות שיהודי, השלוש עבירות היחידות שיהודי צריך למסור את הנפש ולא לעבור עליהם, ירגו אותו ולא, שלא יעבור על זה. וזה היה דבר מאוד ידוע, בית המקדש הראשון חרב על השלושה דברים האלה. אז לכאורה, איך שאלו חכמים נביאים, ויש אומרים גם, יש גרסה גם מלאכים, ולא ידעו על מה חרב הבית, כתוב בפורש על השלוש עבירות האלה. מה היה קשה שחכמים ונביאים לא ידעו להשיב על מה חרב הבית? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, וזה כבר הראשונים, רבנו ניסים, הר"ן, ואחר כך הבח, שואלים את זה, אז הקדוש ברוך הוא גילה שלא ברכו בתורה תחילה. וכי הזה שלא מברכים ברכות התורה, נחרב בית המקדש, מיליונים של יהודים מתים בגלל שלא אמרו ברכות התורה בבוקר. נכון שזה לא בסדר, אבל הראשונים שואלים שאלה, קשה, מה הקשר בין עבירה כזאת שלא ברכו בתורה לבין חורבן בית המקדש, גלות וכל כך הרבה שם מיליונים של יהודים מתו בדבר הזה. יש אחד מגדולי הפוסקים האחרונים, הבח, זה, יש לו פירוש על הטור, זה נקרא, הבח זה ראשי תיבות בית חדש, ובסימן ממזיין, שזה הלכות ברכות התורה, הוא מביא את הגמרא הזאת. והוא אומר, בלשון הזאת, הבח כותב, וקשה טובה, קשה טובה, קשה מאוד.
על מה האחרון אף הגדול, מה העונש הגדול הזה, על זה שלא בירכו בתורה תחילה. והבח אומר יסודות מאוד גדולים, זה מופיע בפירוש של הבח על הטור בסימן ממזיין, שם הבח אומר יסודות מאוד גדולים על הדבר הזה, והוא מסביר ואומר שמה שכתוב לא בירכו בתורה תחילה, אין הכוונה לא אמרו ברכות התורה בבוקר, אלא פירוש אחר לגמרי, הוא אומר. מסביר הבח מה זה הלשון ברכה, המשמעות המדויקת והמילולית של המילה ברכה. אז הברכה זה להמשיך דבר ממקום למקום. בפשטות שאנחנו אומרים ברכה, ברוך אתה השם, מה אנחנו בעצם מבקשים פה בקשה? השם, תמשיך אור, שפע, חסדים, ממקום עליון אלינו. לכן הלשון ברכה זה לשון המשכה. ואז הבח מסביר, מה זה לא ברכו בתורה תחילה? בלימוד התורה שלהם לא כיוונו להמשיך לא ברכו בתורה תחילה, הכוונה לא כיוונו להמשיך שפע ואור אלוקי מתחילה. מה זה תחילה? תחילה זה עולמות רוחניים קדמוניים, זאת אומרת עולמות רוחניים עליונים, ולא כיוונו על ידי לימוד התורה שלהם להמשיך את האור האלוקי, שנקרא השראת השכינה, לעולמנו ולתוכם. אז הבח מסביר את המילים, לא ברכו בתורה תחילה, לא הכוונה לא אמרו ברכות התורה בבוקר, אלא בלימוד התורה שלהם, בקיום המצוות, לא כיוונו להמשיך אור השכינה, שזה נקרא תחילה, לא כיוונו להמשיך את אור השכינה לתוכם. ואומר הבח כך, אומר, כל תכלית בריאת העולם, ושהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה, וכל התורה שאנחנו לומדים, וכל המצוות שאנחנו מקיימים זה, להמשיך את אור השכינה לתוכנו. ואם היו לומדים בכוונה הזאת, ככה אומר הבח, אם היו לומדים בכוונה הזאת, היו המה, כוונה, כל יהודי הוא בית מקדש. למעשה כל יהודי זה בית מקדש. מאיפה אנחנו יודעים שכל יהודי זה בית מקדש? שכתוב בפרשת תרומה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו. לכאורה אנחנו עושים מקדש, אז מה היינו מצפים שיהיה? עשו לי מקדש ושכנתי בתוכו, אבל לא ככה כתוב הפסוק, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מכאן אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול, כל העניין של בית המקדש זה צינורות, כלים, דרכים שהקדוש ברוך הוא משרה את השכינה בתוכנו, בוודאי שבבית המקדש, אבל התכלית והעיקר זה לא השרת השכינה בבית המקדש, אלא ההמשכה של השכינה מבית המקדש אלינו, לתוכנו. והבח כותב, כי כל יהודי הוא בית מקדש, וכל יהודי צריכה השכינה לשרות בתוכו. ואם אדם לומד על הדרך הזאת, ומקיים מצוות על הדרך הזאת, זה הכוונה והתכלית של בריאת העולם ומתן תורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. אומר הבח, אבל הם לא למדו על הדרך הזאת, אלא למדו להיות תלמידי חכמים, לפלפל בהלכה. והבח אומר יותר מכן, וגם למדו תורה כדי לדעת איך לקיים את ההלכות. אבל אם לא לומדים על הדרך הזאת, על הכוונה שהשכינה תשרה בתוכם, אומר הבח, אם אין את הכוונה הזאת אצלנו, אז על ידי זה השכינה מסתלקת מן הארץ ויש חורבן לארץ ישראל ולבית המקדש. ככה הבח מסביר את דברי הגמרא, שהחורבן בית המקדש היה שלא ברכו בתורה תחילה, לא כיוונו להמשיך את אור השכינה לתוכם. זה פירוש מאוד מאוד נפלא של הבח. שמעתי לפני הרבה שנים מאדמו"ר מפורסוף, אמר לי שתלמידי הבעל שם טוב היו נוהגים פעם בשבוע לקרוא את הבח הזה, כמו איגרת הרמב"ן. יש שם לשון, זה קצר, אבל זה לשון מאוד מיוחדת ויסודות עמוקים ונפלאים מאוד. אבל הדברים נפלאים, אבל הלכה למעשה בעצם, מה הכוונה השראת השכינה בתוכנו? הלכה למעשה, קצת לקרב את המושג הזה, השראת השכינה בתוכנו, קצת לקרב את זה שנבין למה הכוונה. למרות שאנחנו, היהודי, נשמה יהודית מרגישה התקשרות עם הדיבור הזה. אבל אנחנו רוצים קצת להבין יותר לעומק והלכה למעשה, מה הכוונה להשרות את השכינה בתוכנו. שהבח אומר שזה תכלית מתן תורה, תכלית הבריאה זה שעם ישראל, כל יהודי, יזכה להשרת השכינה בתוכו. המובא בשם רבנו הרי, יסוד מאוד גדול. האור האלוקי מאיר בעולם, וכמו שאמרנו, התורה אומרת,
העיקר זה בתוך כל יהודי, שהאור האלוקי ישרה בתוך כל יהודי. זה הרצון הפנימי שלנו, וזה גם הרצון של הקדוש ברוך הוא, להשרות את האור שלו בתוכנו. הלכה למעשה, איפה זה מתגלה? שהאור של השם שוכן בתוכנו, איפה זה מתגלה הלכה למעשה? מה זה נקרא שהאור האלוקי שורה בתוכנו? זה שמה, אנחנו פתאום נראה מלאכים, נעלה לעולם האצילות? לא, אבל אנחנו חיים בעולם העשייה. גם יש לנו שליחות פה בעולם העשייה. לא באנו לעולם הזה, באנו לעשות עבודה. 70 שנה, גבורות 80 שנה, בדור שלנו כל אחד צריך 120 שנה לתקן את כל מה שהוא צריך לתקן. יש לנו עבודה פה בעולם העשייה. אז מה זה השראת השכינה בתוכנו? אני אסביר רבנו אריה הקדוש, אני נגיד חלק מדבריו שזה העיקר לעניין שלנו. אומר, למעשה, האור האלוקי שורה באדם בשתי בחינות עיקריות. שתי הבחינות העיקריות זה מוח ולב. זאת אומרת, מחשבה והרגשה. כשאדם חושב אמונה, אדם חושב דברי תורה, אז על ידי, בעצם במחשבות האלה, שורה האור האלוקי. להבדיל, אדם לא חושב עכשיו איך לעשות שוד בנק, במקום לחשוב איך הוא שודד בנק, אז הוא חושב איזה פשט בחומש, במשנה, בגמרא, ליקוטי מוהר"ן, בעניינים של אמונה. כשהמחשבה עוסקת בדבר, ברגע שהמחשבה של האדם עוסקת באיזשהו דבר תורה, זה נקרא בחינה ראשונה של השראת השכינה בתוכנו. המוח מתחיל להתקדש, מתחיל לחשוב מחשבות של תורה. זה דבר אחד. אבל גם שאדם זוכה לחשוב הרבה מחשבות של תורה, שזה דבר גדול מאוד בפני עצמו, עדיין חסר הרבה הרבה מאוד בהשראת השכינה. איפה העיקר השראת השכינה, או איפה זה עיקר שלמות השראת השכינה בתוכנו? כשאדם זוכה להרגיש את זה בלב. ומה זה הרגשה בלב? הרגשה בלב, בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא חסדים וגבורות. אבל בהלכה למעשה, מה זה חסדים וגבורות? אהבה ויראה. על להרגיש אהבת השם ויראת השם בלב, כשאדם זוכה להרגיש את זה בלב, זה נקרא בעצם העיקר של השראת השכינה, העיקר השראת השכינה בתוכנו. מה עומד כנגד זה? ובאמת, זה הדבר הכי קשה בעולם. מדוע? כי יש לנו בלב אהבה ויראה שמתנגדים לאהבה ויראת השם. מה ההתנגדות? אז כתוב, בכל הספרים הקדושים זה מובא, שברגע שאדם אוהב את העולם הזה, או מפחד מהעולם הזה, זה מסך שמסתיר לו את אהבה ויראת השם. לכן כל כך קשה, באמת זה עבודה, זה באמת עבודה מאוד קשה, לא לאהוב את העולם הזה, לא לפחד מהעולם הזה, זה קל להגיד את זה, כן? להגיד את זה זה מאוד קל, להרגיש את זה בלב זה מאוד מאוד קשה הנקודה הזאת. כמו שהזכרנו כמה פעמים בשם הרמח"ל בספר אדיר במרום, מי חטא עץ הדעת, זה נכנס בתוך עומק הנשמה שלנו, האהבה והיראה, זה ההתחברות הרגשית שלנו עם העולם הזה. אמרנו הרבה פעמים, לפני כמה שבועות הזכרנו שהתוספות במסכת תענית, הם אומרים שכמה אדם צריך להתפלל וכמה אדם צריך להתייגע לא לאהוב את היופי של העולם הזה. אפילו, אנחנו לא מדברים על יופי אסור לגמרי, כן? שלא שייך לנו. אנחנו מדברים אפילו במוצרים. האדם נמשך אחרי היופי של העולם הזה מאוד. ואם כל אחד יתבונן בתוכו, כמה קשה להתנתק מהמשיכה ליופי הזה. אז מישהו אומר לי, תראה, אם אני אומר לך את האמת, אז אני אומר לך מראש שאני מיואש. לא יכול להתמודד עם זה בכלל. לא להרגיש משיכה ליופי. הוא אמר לי, מה אתה רוצה? אתה רוצה להגיד לי שאני אראה עכשיו את ה-BMW או המרצדס של 2025 ואני לא אתפעל? אני לא יכול לא להתפעל. אני רואה דברים יפים, אני מתפעל, אני נמשך מהם. אמרתי לו, כן, אתה יודע למה אתה נמשך מזה? הוא אומר, באמת אני לא יודע. הוא אמר, אני לא יודע. אמרתי לו, זה כתוב בפרשת בראשית. זה הנחש אמר התחיל לדבר את השיחה עם חווה, אז מה כתוב? ותרא את העץ כי תאווה הוא לעיניים. מה זה תאווה הוא לעיניים? שהיופי החיצוני של העולם, הוא נכנס לנו תאווה ליופי החיצוני לתוך העיניים שלנו. עכשיו, אם האדם אמיתי, אנחנו לא מדברים אפילו על דברים אסורים, כל שכן, ודאי ששם זה עיקר הניסיון, אבל אפילו בדברים מותרים. כמה קשה לאדם להתנתק, אז איך מצפים בכלל שאנחנו נעבוד על זה? אז מי ששאל אותי זה לפני כמה ימים, אמרתי לו, התוספות הזה, זה מנוסחת תענית, אמרתי לו, התוספות הזה צריך לקיים את העצה שרבנו אמר, לעשות מהתורות תפילות.
מה הכוונה לעשות מהתורות תפילות? להתפלל שנזכה לקיים את דברי התוספות האלה. זה, לא, אנחנו רגילים שעל עצות של רבנו, יש עצות של התוספות, לקיים את העצה של התוספות. מי יכול לנתק את עצמו, מי יכול לנסר בתוכו כי תאווה הוא לעיניים, כל כך עמוק בתוכנו המציאת חן הזו. עכשיו, ככל, זה כתוב בהרבה ספרי מוסר וחסידות, ככל שיש לנו אהבה ויראה לעולם הזה, זה מסך וחציצה מאהבה ויראה לשם. מה הסיבה? למה אנחנו לא מרגישים אהבת השם בתוך הלב שלנו? כי אנחנו אוהבים את העולם הזה. וזה לא הולך ביחד, זה לא מסתדר. ניסינו לעשות, יהודי ניסה לעשות כל מיני קומבינות, שזה יסתדר ביחד, זה לא הולך ביחד. זה או שאוהבים את העולם הזה, או שאוהבים את הקדוש ברוך הוא. כמובן, כמובן צריך לדעת, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. זה לאט לאט, זה אי אפשר לדלג, זה לא הולך. לדלג, לקפוץ מדרגות. וכמו שהדוגמה שהרבה פעמים הזכרנו, ביראה, אדם יראה אריה שמתקרב אליו, לא צריך אריה, זה סתם כלב, דוברמן, מתקרב אליו, זה על יהי רצון שנזכה ליראת שמיים, אחד חלקי אלף מהיראה שנרגיש מכלב דוברמן, זה גם כן, לעשות מהתורות תפילות מהדבר הזה, ועלווה שנזכה לכזאת בחינה. על כל מיני צריך לדעת, החציצה, המסך, שאנחנו מרגישים שאור השם, אור השם זה השכינה, זה השראת השכינה בתוכנו, להרגיש בלב אהבה ויראת השם. באמת, כשאדם מרגיש בלב אהבה ויראת השם, יש לו הכל, הוא כבר בגן עדן. זה כמו שאמרתי למישהו, זה היה מתוך שיחה, אמרתי לו, תראה, הוא קצת היה בדכדוך, אז הוא חשב שהוא הכי גרוע בעולם. אמרתי לו, תדעך, קודם כל יש תחרות זה. אתה לא הכי גרוע בעולם, בדור שלנו יש מתחרים קשים על האליפות של להרגיש הכי גרוע בעולם. אבל למדתי לו דרך. עכשיו, אליהו הנביא או מלאך בא אליך ואומר לך, בשמיים עשית מעשה, החליטו לתת לך אחד משתי מתנות. אתה תבחר איזה מתנה אתה רוצה. או שנותנים לך עכשיו את האור של התורה של רבי שמעון בר יוחאי ב-13 שנה שהיה במערה, אתה לא צריך להיות במערה, אתה יכול להיות בבית, אבל אתה תקבל את התורה של רבי שמעון וזה, או אם לא, נותנים לך מיליארד דולר במזומן, ואין שום בעיה, זה מוכר על ידי כל הרשויות, הסתדרו את המס הכנסה, הכל מיליארד דולר. אז אמר לי קודם מאוד יפה, אמר לי, אם יש לי את רבי שמעון בר יוחאי, את האור של רבי שמעון בר יוחאי, מי צריך את המיליארד דולר? הוא אומר, אני לא צריך, מתי אני מרגיש שאני צריך מיליארד דולר? כשאין לי את האור של רבי שמעון, אבל יש לי את האור של רבי שמעון, זה גן עדן, מי צריך בכלל את המיליארד דולר? הפוך, אני אבקש שלא ייתנו לי את המיליארד דולר, סתם יעיק עליי הדבר הזה. והוא שהדבר, כשאדם מרגיש אהבה ויראת השם, והתנוצצות מזה נותנים לכל בן אדם, לפחות פעמיים שידע מה יש, באמת זה הגן עדן. כל מה שאנחנו מרגישים שחסר לנו בעולם הזה, כי חסר לנו באמת את השורש הפנימי של הדבר, זה להרגיש את אור השם, להרגיש את אור השם בתוכנו. אז למעשה, כשמאיר בתוך הלב של האדם השכינה, פירוש הדבר זה אהבה ויראה, שאדם מרגיש אהבת השם, יראת השם, זה מאיר בתוכו. רבנו אומר בשיחות הר"ן, זה נקרא המושג גן עדן בעולם הזה. להבין קצת, לקרב לדעתם מה זה גן עדן, זה להרגיש את זה. כי אדם רואה, שום דבר לא מפריע לו בעולם, שום דבר לא מפריע לו בחיים. כל ההפרעות, כל המצוקות, כל הצער שיש לנו זה, כשאנחנו לא מרגישים את האהבה ויראת השם, אז כל דבר בעולם הזה מעצבן אותנו, מכעיס אותנו, מצמצם אותנו. כשיש אהבה ויראה, אדם בגן עדן, שום דבר לא מפריע לו. היצר הרע יודע שברגע שיהודי ירגיש אהבה ויראה, ובעצם הוא איבד את הקשר עם היהודי הזה, זה התנתקות, זה התנתקות גמורה. לכן מה העבודה שלו? כל העבודה של היצר הזה, כל הזמן לפתות אותנו. הנחש, איזה קולות הוא משמיע הנחש? הוא לוחש, נכון? הנחש לוחש. הוא לוחש בתוכנו, אל תוותר לגמרי בצורה קיצונית, אל תהיה פנאט. תוותר בצורה קיצונית על המציאת חן שיש לך בעולם הזה. אחרי הכל, תראה, יש דברים יפים בעולם הזה. מה אתה כל כך קיצוני? מה, זה לא, יש לו מערכת טענות, למה לא? עכשיו, הוא לא פועל רק בטענות, זה הלחישות שהוא לוחש בתוכנו. הוא גם פועל בעולם
הוא פועל בכלליות, הוא פועל בכלל ובפרט, יש לו קומה שלמה. בעבודה שלו הכללית, בדור הזה, הוא קיבל איזשהו, איזה, לא יודע, קיבל איזה פריבילגיה, איזה זכות משמיים, הוריד את כל המדיה. כל המדיה ירדה לעולם בעצם, להיות כפשוטו, זה דרך מסכים. זה כפשוטו להיות מסכים, להרחיק אותנו מאהבת השם ומיראת השם. עכשיו, המלחמה, אנחנו רואים שזו מלחמה מאוד מאוד גדולה. עכשיו, אם נתבונן יותר לעומק הדבר, יותר לעומק הדבר, למעשה אי אפשר להילחם עם זה. זאת האדם פה בבחינת, הזכרנו את זה כמדומני שבוע שעבר, הזכרנו, פה זה באמת ייאוש. מה הכוונה ייאוש? באמת אי אפשר. איך אפשר לעקור מתוכנו את המציאת חן שיש לנו לעולם הזה? איך אנחנו יכולים עכשיו להגיד, הרבה מאוד תורות, אין עוד מלבדו, הוא בא לקוחות כולם, ומי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד, ונגיד את כל, באמת נגיד הרבה דברים אמיתיים, הכל מתוך התורה עצמה, ונגיד עכשיו שעתיים, רק נלמד את הנושא הזאת ואת הסוגיה הזאת מכל הצדדים, פשט, רמז, דרס, סוד, ראשונים, אחרונים, חז"ל, ורבע שעה אחרי זה, אם אנחנו נתקלים באיזה מראה לא נעים ברחוב חשוך באמצע הלילה, אז אנחנו מתים מפחד באותו רגע. זה אנחנו נראה שזה לא, כמה בלב תפוס אצלנו נקודת האהבה ויראת השם. רבנו כותב, זה לא רק רבנו, זה כתוב הרבה סרט בשם, כל החורבן של בית המקדש זה היה לנקודה הזאת. זה השורש. עכשיו נבין על פי זה שאמרנו קודם, שאלו חכמים, נביאים, ויש אומרים על אחרי השרת, על מחר בית המקדש הראשון, אז אמרנו, והגמרא, ולא ידעו להשיב. עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר שלא ברכו בתורה תחילה. אז אמרנו שיש בזה שתי קושיות. השאלה הראשונה, הרי הגמרא במסכת יומא אומרת במפורש, בית המקדש נחרב על גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. הקדוש ברוך הוא בכלל לא ענה את התשובה הזאת. והרי למה חכמים ונביאים לא ידעו להשיב את התשובה הזאת, שזה היה דבר ידוע. זה היה דבר ידוע. אבל באמת, שהגמרא במסכת נדרים שעל מה חרב הבית, הגמרא ידעה שהוא חרב על הגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. השאלה שלה הייתה יותר עמוקה. מה הגמרא שאלה? הגמרא שאלה, איך עם ישראל, שלא שייך עם גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, זה לא המהות שלנו. רבנו אומר בתורה ז', חלק שני, מי שיודע שורשם ודגותם ברוחניותם של נשמות ישראל, יודע שלא שייך שום אבון בין נשמות ישראל. איך עם ישראל מגיע למצב שהופך דמים? היה שפיכות דמים, זה לא פשוט. גילוי עריות, היו דברים מאוד חריפים. הזכרנו פעם, שנה שעברה הזכרנו, בספר יוסיפון, שזה ספר שמאוד מקובל, שהוא מדויק. זה כתב אותו תוך כדי המאורעות של חורבן הבית השני. הוא כותב שם, בסוף הספר יוסיפון אומר, עם ישראל, אומרים שנאת חינם נחרב הבית השני. מה זה שנאת חינם הזאת? מה הכוונה? לא דיברו יפה אחד על השני. היו חבורות של בריונים, ככה הכינוי שלהם בריונים, הרגו בירושלים יהודים. הם היו יהודים, הבריונים היו יהודים. הם הרגו בירושלים יותר ממיליון יהודים בשנות הזה, לפני החורבן. עם ישראל הרג את עצמו. זה לא הרומאים ניצחו את עם ישראל. הרומאים לא יכולים לנצח אותנו, לא היה שום מציאות. עם ישראל היה מאוד חזק באותה תקופה. עם ישראל הרג את עצמו, הבריונים הרגו מיליון, ויותר ממיליון יהודים הרגו בתוך ירושלים. זה השנאת חינם, שפיכות דמים שעם ישראל עשה בעצמו. על זה הגמרא שואלת, על הנקודה הזאת הגמרא שואלת, איך עם ישראל הגיע למצב הזה? איך הגיעו לזה שהורגים אחד את השני כל כך? גילוי עריות בעבודה זרה. ועל זה לא ידעו להשיב. מה השורש הפנימי העמוק שהביא את עם ישראל למקום הזה, על זה לא ידעו להשיב. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, לא ברכו בתורה תחילה, כמו שאמרנו, לא כיוונו בשם הבח, לא כיוונו להשרות השכינה בתוכם. ופה יש יסוד נורא מאוד, יסוד נורא מאוד. יהודי שלא מרגיש, לא ממשיך את השכינה ללב, לא מרגיש אהבה ויראת השם, יכול להחריב את כל כדור הארץ. זה, אנחנו לא כמו גויים. גוי, מה גוי צריך בעצם? מה הוא צריך? בית, קצת ייתן לו את התאוות שלו, בדרך כלל, תלוי לפי המיקום. אם זה ברוסיה, חצי בקבוק וודקה ביום, אם זה באנגליה, 3 בירות, בניו יורק זה קצת הולך לכיוון הוויסקי, תתן לו קצת, 2 כוסיות וויסקי ביום. גוי, 120 שנה, עובר את העולם הזה והכל בסדר. לא אכפת לו שום דבר. אין אצל גוי, אין את הבחינה שכתוב בגמרא אומרת,
ישראל הזים שבאומות. יהודי לא יכול לחיות בשלום אם לא השכינה לא שורה בתוכו, לא מרגיש בתוך הלב שלו אהבה ויראת השם. מה קורה שיהודי לא מרגיש את זה? מה עושה? הוא הולך ומתחיל לראות איך מחריבים את כדור הארץ. יהודי הולך להחריב את כדור הארץ. למה? כי הנשמה היהודית היא כל כך עוצמתית. אנחנו לא יודעים איזה הבדל יש בינינו לבין הגויים. זה עולמות אחרים לגמרי. כמו שאמרנו, לפני הרבה שנים הייתי באנגליה, חודשיים, בלונדון. אני עמדתי, הייתי שם באיזו שכונה, חסית עמידה, רק סקרן, הסתכלתי על דרך החיים שלהם. אמרתי, תכניס לפה ארבע ישראלים, תכניס אותם למסגרת האנגלית שם של הגויים, אחרי שבוע אתה שומע מטעני חבלה מתפוצצים פה בשכונה. איזה יהודי יכול לסבול כזה סדר יום? ב-8 הולכים לעבודה, 5 חוזרים, 6 בפאב, 10 בלילה בחזרה בבית, בפאב שותים בין 3 ל... תלוי, בין 2 בירה עד 6 בירה, על מה מסתובב החיות שלהם? האור האלוקי, מה מסתובב שם אצלהם, בבחינה שלהם? מה? הכדורגל. זה שם, לכן זה יום ראשון, המשחקי כדורגל זה ביום ראשון, זה ביום הקדוש. הקבוצה שלהם ניצחה, יש להם אור עד יום ראשון הבא. הקבוצה הפסידה, עדיף לא להיכנס לשכונה בשבוע הזה. טקו זה פרווה, זה שלווה, זה בסדר, אפשר להיכנס לשכונה. אתה רואה שכל החיים שלהם סובבים, כדורגל, בירה, בית, עבודה. היהודי הוא כל כך עוצמתי, זה הכוונה, זה הגמרא אומרת, ישראל הזים שבאומות. אם השכינה שורה בתוכנו, אז הנשמה, הלב של האדם היהודי, יש לו מסלולי חיים, הוא יכול לעבור את העולם הזה בשלום. ברגע שיהודי אין לו את השכינה לא שורה בתוכו, העוצמות שיוצאות מתוך הנשמה היהודית, הן הולכות ומחריבות את העולם. לכן ברגע שעם ישראל עוזב את התורה, העולם בסכנה. אנחנו מסוכנים מאוד, עם ישראל. זה עומק הדברים, מה שהקדוש ברוך הוא אמר, לא ברכו בתורה תחילה, לא כיוונו בלימודם ובעבודתם, להשרות את השכינה בתוכם, הגיעו לגילוי עריות, הגיעו לשפיכות דמים, הגיעו לעבודה זרה. זה היה סיבת חורבן הבית. אז כמו שאמרנו, אבל להגיד את הדברים האלה, זה באמת נקודה יפה מאוד. אבל איך זוכים לעבוד על הנקודה של אהבה ויראה? הלכה למעשה, זה הכי קשה. מה זה לעבוד על אהבה ויראה? להגיע למצב שאם אדם יראה, כמו שהזכרנו, שתי עריות רעבים מתקרבים אליו, אז יהיה לו קושייה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. שאל את הקדוש ברוך הוא, איך לא מתקיים הכפירים שואגים לטרף ואתה נותן להם את אוכלם ביתם? מה זאת אומרת? הכפירים ביקשו אוכל, למה אתה לא נותן להם? כמו שסיפרנו על רבי שמעון בן חלפתא, שזה מה שהוא עשה. להגיע למדרגה כזאת שאדם יראה אריה רעב ויהיה לו, הלב שלו יתעורר בקושייה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, מי יכול להגיע למקום כזה? אם מבחינתנו זה נראה בלתי אפשרי, זה נראה לא הגיוני בכלל לבקש מאיתנו כזה דבר. אם אדם מתבונן בעומק ליבו, כמה אנחנו קשורים במציאת חן של העולם הזה, באהבה לעולם הזה וביראה מהעולם הזה. אבל התכלית של בריאת העולם, התכלית של מתן תורה, זה השראת השכינה, זה שנרגיש בלב אהבה ויראה. פה השאלה, איך זוכים לזה? למעשה, עכשיו נחזור לתורה י' ז', מה שרבנו אומר. רבנו אומר, כי יראה ואהבה אי אפשר לקבל, כי אם על ידי צדיקי הדור. פה רבנו אומר, יסוד מאוד גדול. תדע לך, אתה יכול להיות תלמיד חכם, אתה יכול להיות מדגדג במצוות. יהודי יכול להגיע להרבה דברים. אהבה ויראה, שזה התכלית של הכל, השראת השכינה בתוכנו, רבנו אומר, אי אפשר עליה לידי צדיקי הדור. זה לא יעזור שום דבר. מדוע? כי אנחנו לא יודעים מה עלינו לעשות כדי לזכות להמשיך לתוכנו אהבה ויראה. מה נעשה? כדי להתגבר על הפחד, נלך באיזה סמטה חשוכה שיש שם כלבים, באזור שיש שם כלבים. מי יכול לעשות את זה? אם אדם אין לו זה, אם לא מובילים אותו משמיים, מי יכול להיכנס לכאלה מקומות או לכאלה מצגיש שאני לא אוהב נמשך אחרי יופי חיצוני של העולם הזה? מי יכול בכלל לעבוד על הנקודה הזאת? לכן רבנו מתחיל את התורה ואומר לנו את היסוד הגדול הזה. הוא אומר, דע לך,
אתה, לא, אתה באמת האדם לא יכול, אלא על ידי צדיקי הדור אנחנו כן יכולים. על ידי הצדיק של הדור או הצדיקים האמיתיים, האדם יכול. כי רבנו מתחיל, כי רב הווה, זו שאלה שראיתי ששואלים, כי רב הווה אי אפשר לקבל כי אם על ידי צדיקי הדור. אז רבנו אומר ברבים, צדיקי הדור. כי הצדיק הדור היחיד הוא מגלה את היראה והאהבה. צריך להבין למה רבנו התחיל ברבים והמשיך ביחיד. בפשטות רבנו אומר, על פי, אנחנו אומרים את זה על פי מה שרבנו ארי כותב, שבכל דור יש צדיק שהוא שורש של הדור. וברגע שאנחנו זוכרים להתחבר איתו, הוא יכול להאיר לנו את, את הנקודה של האהבה והאירה. פה צריך קצת להתבנן. מדוע שכל התורה שנעשה לא... אנחנו לא יכולים להמשיך אהבה ואירה, אבל על ידי צדיק הדור אנחנו כן יכולים להמשיך את זה. רבנו בתורה נונטט, זה נקרא התורה היכל הקודש, רבנו כותב זה בכמה מקומות, שם זה קצת מתברר. רבנו אומר שברגע שיהודי מתקשר נפשית עם מישהו, מתקשר נפשית, הכוונה אוהב אותו, מחבב אותו, רוצה להיות בקרבתו, אפילו אם הוא בהלכה למעשה בפועל, בעולם העשייה, הוא לא מקיים את זה בעשייה, הוא רוצה את הדבר הזה. אז עכשיו הרבנו מסביר שמיד נעשה התקשרות בין הנשמות. צריך לדעת, כל הנושא הזה של התקשרות בין הנשמות, הוא נסתר, אבל הוא עצמתי מאוד, הדבר הזה. הוא פועל מאוד מאוד חזק, ההתקשרות בין הנשמות. ברגע שאדם מרגיש שהוא אוהב מישהו, מיד נעשה, שם הרבנו מסביר את זה בתורה נוטט, נעשה מסילות בלבבם. מה זה מסילות בלבבם? הלבבות מתקשרים אחד עם השני, וההתקשרות הזאת היא התקשרות מאוד מאוד חזקה. רק אנחנו לא רואים את זה בהתגליה, אז לכן אנחנו לא יודעים עד כמה זה עוצמתי הדבר הזה. ואז רבנו מסביר שיש התקשרות בין הלבבות, שמתקשרים עם הצדיק, אז רבנו אומר, מה שיש בלב של הצדיק עובר אלינו, מה שיש בלב שלנו עובר אל הצדיק. אז המזל שרבנו אמר לנו את התורה הזאת שזה מותר לעשות את זה, כי אחרת היינו חושבים שזה איסור דאורייתא. מי מתיר לנו להתקשר עם הצדיק אם הלב שלי עובר אליו? מסכן, מה? עד כדי ככה זהו, צריך לסבול את כל הדמיונות ואת כל השטויות שלנו, הוא צריך לסבול? רבנו אומר, זה נעשה מסילות, הלבבות עוברים. זה שאנחנו מקבלים מהצדיק את הלב שלו, כלומר זה הערה, היא מתפשטת מהלב שלו, הערה ללב שלנו, זה ודאי שזה כל התקווה שלנו. אבל למה הצדיק צריך לסבול שהלב שלי יעבור אליו? זה מסכן, מסכן הצדיק. אבל רבנו אומר, טוב, אז הצדיק יודע, הוא צריך להתמודד עם זה, הוא באמת סבל מזה, אבל הוא מקבל על עצמו, יש לו אהבת ישראל, אז הוא מקבל על עצמו את הלב שלנו. אבל זה ואז מה שמאיר מהלב של הצדיק אלינו, כי כל נקודת הצדיק האמיתי זה אהבה ויראה. אצל הצדיק האמיתי זה שלם מאוד, ככל שהמדרגות והסולם של הצדיקים זה כמה אהבה ויראה מאיר להם בתוך הלב. ואז הם מאירים את זה, הם מאירים אלינו, מאירים לתוך הלב שלנו את האהבה ויראה, וזה בחינה ראשונה להבין למה אהבה ויראה אי אפשר להתקבל, אי אפשר לקבל אלה על ידי צדיקי הדור. זה גמרא אנחנו יכולים ללמוד מתלמידי חכמים, צדיקים, לא צדיק הדור, הלכה, חסידות, קבלה, הכל אפשר. אהבה ויראה אי אפשר אלא על ידי הצדיק הדור. והסיבה היא, כי הוא זכה להאיר בתוכו אהבה ויראה כל כך שלמה, אז לכן הוא גם יכול להאיר לנו את הנקודה הזאת. הוא באמת, הוא סובל מהדבר הזה, אבל הוא מקבל על עצמו. ברור, תודה לשם שהוא מקבל על עצמו, את השטויות שלנו, את הדמיונות שלנו הוא מקבל, זה זכות גדולה מאוד. לכן צריך להתבטל לצדיקים, שיהיה לנו הכרת הטוב, שמוכנים לקבל את כל הדמיונות שלנו, את כל השטויות שלנו. נזכרתי לפני, בערך, זה היה לפני, בערך 15 שנה, זה היה בחודש אלול, לפני הנסיעה לאומן, אז הרב דיבר בשבת לפני הנסיעה, ואמר שיש כאלה שאומרים, הוא נגע בשאלה אם מותר לדבר עם הצדיק בציון. אז יש משמעות, יש כאלה שמבינים שיכול להיות שזה בזה בעיה דורש של אמיתים. עכשיו, באמת, מבחינה הלכתית אין בזה בעיה דורש של אמיתים. אבל למה טעו בזה? כי המשנה ברורה בהלכות ערב ראש השנה, אז הוא כותב שמה שלא ידבר עם הצדיקים הנפטרים, אלא יבקש בזכותם.
אבל צריך לדעת שרובה דרובה של הפוסקים לא מסכימים עם המשנה ברורה הזאת, וגם גם את המשנה ברורה עצמו צריך להבין למה הייתה כוונתו. קצת עברנו על הסוגיה הזאת, לא מצאנו פוסק ספרדי אחד שמסכים עם עם המשנה ברורה, אבל לא רק פוסקים ספרדים, גם הרבה פוסקים אשכנזים, גם הם טוענים שזה לא מסכים עם המשנה ברורה, ואומרים בוודאי שאדם יכול לדבר עם הצדיק, ואין בזה שום צעד של חשש של דורש של עמיתים. יתר על כן, כתוב בזוהר הקדוש, פרשת אחרי מות, שמה זה דורש של עמיתים? יש איסור, כתוב בתורה, לא דורש של עמיתים. מה זה דורש של עמיתים? זה אדם שהולך לקברות רשעים ועושה מעשים של טומאה להשרות עליו רוח של טומאה. זה נקרא הדורש של עמיתים. הפוסקים אומרים, מה זה קשור לזה שאדם הולך לציוד של צדיק? הפוך. כל העניין של ההליכה לציוד של הצדיק זה בדיוק פעולה הפוכה. אנחנו הולכים להתקדש, אנחנו הולכים להתאר. אז הרב הזכיר את זה, ואז הרב אמר, ובאמת, אם אנחנו חוששים לדורש של עמיתים, זה לא אנחנו שנדבר עם רבנו. זה שרבנו יתייחס אלינו, הוא עובר על דורש של עמיתים. זה שרבנו צריך להתייחס אלינו, אז יש בזה חשש דורש של עמיתים. אבל אמר, אבל אין לנו ברירה, אנחנו אנוסים להכשיל את רבנו בזה. רק מה שאמר את זה בבדיחותה, לא התכוון כפשוטו. אבל על כל פנים, רואים את הנקודה הזאת, היסוד הראשון זה שעל ידי הצדיק, הוא מאיר לנו בתוך הלב אהבה ואירה, הוא ממשיך את הלב שלו אלינו. בספר שבחי הבעל שם טוב, כתוב שפעם הגיע למז'יבוז', איפה שהבעל שם טוב היה גר, הגיע איזה רופא, היה מפורסם מאוד בגדולתו. והוא היה, הרופא היה בודק בדופק, היה יודע לבדוק את המחלות בדופק. יש לזה מקורות ויסודות אמיתיים. והוא הגיע, הביא אותו לבעל שם טוב, הוא בדק את הבעל שם טוב, הוא אמר לבעל שם טוב, אני מזהה שיש לך מחלות קשות מאוד. יש לך מחלה קשה מאוד. הבעל שם טוב מיד שיבח אותו. ואמר לו, באמת אתה זיהית, אתה צודק, באמת יש לי מחלה מאוד קשה. כשהוא יצא, הרופא, שאלו התלמידים של הבעל שם טוב, אמרו לו, כבוד הרב, רבנו, אבל אתה, ברור השם, אתה בריא. אמר, לא, לא, הוא זיהה משהו. אמר, שאלו אותו, מה הוא זיהה? אז הוא אמר, הוא זיהה שמתקיים בי נפשי חולת אהבתך. מרוב אהבת השם אני חולה. אני נקרא חולה ברוב אהבת השם. אז זה למעשה הצדיק. הצדיק זה שמאיר לו בלב כל כך הנקודה של אהבת השם, עד שבאהבתה תשגה תמיד. יש בחינה של שיגעון. כלפי הנורמליזציה שלנו זה נקרא שיגעון. לפי האמת זה הנורמלי האמיתי. אנחנו קצת משוגעים, אבל בגלל שהצדיק יש לו נפשי חולת אהבתך, הוא יכול להעיר לנו, יכול להעיר לנו את הנקודה הזאת. רבנו אומר, ואיך הצדיק בעצמו זכה להשיג את זה? על ידי שמבקש, הוא מחפש תמיד לגלות רצונות, את הרצונות של השם יתברך, כי בכל דבר יש רצון השם יתברך. ובהמשך רבנו אומר, הוא מקשר שהרצונות של השם יתברך קשורים להתפארות שהקדוש ברוך הוא מתפאר בעם ישראל. באמת, יש פה שתי בחינות, רצונותיו של הקדוש ברוך הוא וההתפארות, זה שתי בחינות שמאוד קשורות זו עם זו, מאוד קשורות זו עם זו, אבל עדיין זה שתי נקודות נפרדות. הרצונות של הקדוש ברוך הוא, רבנו אומר, בכל דבר יש רצון השם יתברך. פירוש הדבר שהצדיק, הוא לא, העבודה של הצדיק זה לא לצאת ידי חובה התורה והמצוות. בוודאי שהבסיס, זה קודם כל, יש לנו תורה ומצוות, זה הבסיס שלנו. אבל הצדיק גם מבקש הרבה יותר, זאת אומרת, הוא חותר להגיע לנקודה הרבה יותר עמוקה ופנימית, בכל דבר ודבר זה לראות מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. יש שיחה של רבי נתן, שפעם באו ושאלו אותו איזו שאלה, בהנהגה איזו שאלה, אז רבי נתן אמר, איך אתם מצפים שאני אדע להגיד לכם תשובה, שאני אוכל, אני לא יודע אם אני צריך לאכול עוד כפית או פחות כפית. אז זה נקרא לדעת את רצון הקדוש ברוך הוא בפרטיות ובפרטי פרטיות. בפשטות, האוכל כשר, ברכת, ותברר ברכה האחרונה, עשית את רצון של השם. זה בלי, זה אמת. בלי שזה אמת. רק זה נקרא בכללות. אבל הצדיק לא רוצה לצאת ידי חובה שהוא מקיים את רצון השם בכללות, אלא בכל דבר ודבר, בכל דבר ודבר הוא מחפש את הרצון הפרטי והפרטי פרטות, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו עכשיו.
ובאמת, איך אדם יכול לדעת את זה? איך אדם יכול לדעת אם הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו שהוא יאכל עוד כפית, או שזה כבר נקרא תאווה וזה כבר מיותר? איך אפשר לדעת את זה? אז רבי נתן מסביר בליקוטי ההלכות שיש בתוכנו מצפן פנימי שיכול ללמד אותנו את רצונותיו הפרטיים של הקדוש ברוך הוא. מה זה המצפן הפנימי? זה הנקודות של ההרגשות הדקות שבלב של האדם. בלב של האדם, האדם יכול להרגיש מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו בכל רגע ורגע. והמדרגה שתהיה, בעזרת השם, בקרוב, יבוא משיח צדקנו, אז אנחנו נעלה לעולם אחר לגמרי, הנהגה אחרת לגמרי. המציאות הפשוטה תהיה שאדם ירגיש כל רגע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. זה יהיה, עכשיו זה במאמץ גדול, אבל עתיד לבוא זה יהיה המציאות הפשוטה. אדם ירגיש את רצונו של הקדוש ברוך הוא, וההרגשה, ההרגשה העדינה והדקה שבלב, למעשה זה אור אלוקי שמתנוצץ. זה כמו היום יש לנו טכנולוגיה מתקדמת, מיילים והודעות, אס-אמסים, וואטסאפים, כל זה, בשנייה אחת עובר מקצה השני של העולם. לעתיד לבוא יהיה, כל הטכנולוגיה הזאת תעלה למקום רוחני מאוד גבוה, כל יהודי יהיה קשור עם עולם האצילות, אדם קדמון, עם אור אינסוף, ידע כל רגע מה רצון השם יתברך ממנו. עכשיו, שאנחנו בהסתרה, שיש רקיע שמסתיר בין מים למים, בין אור עליון למציאות שלנו, זה העבודה של הצדיקים. אז רבנו אומר, ככל שאדם משתדל, כמובן שצריך גם לדעת, ברגע שאדם מתחיל בחיפוש של הרצונות של השם, הוא מתחיל קצת להרגיש עצבים פנימיים, שיעזוב את זה מיד, יש שולחן ערוך, תחיה לפי השולחן ערוך. לא לעשות את זה מתוך איזשהו לחץ ועבודה פנימית יתר על המידה. למה? כי סימן שאם אדם מרגיש לחץ או עצבים מהנקודה הזאת, אז סימן שזה עוד לא המדרגה שלך. אז תעשה את כל זה לפי המקום שבו אתה נמצא. היה פעם איזה מקרה, איזה בחורה שחזרה בתשובה, אז היה כמה מקרים שנפל לה כפית מהיד. אז היא באה ושאלה אם היא צריכה להמשיך לאכול אחרי זה או לא, לא להמשיך לאכול אחרי זה. אז אמרתי, תראה, בעזרת השם, נעשה עלייה של הנשמה לעולם האצילות. נראה מה כתוב בעולם האצילות, אם את צריכה להמשיך לאכול אחרי זה או לא צריכה להמשיך לאכול. אבל אמרנו לה, אם נתחיל לדגדג בזה, השלב הבא זה מחלקה אשפוזית באברבנאל. אם אדם יתחיל לחשוב על כזה. למה? כי זה לא מדרגה שלנו לדעת מסימנים כאלה קטנים מה בדיוק הקדוש ברוך הוא רוצה. ברוך השם, האוכל כשר, ברכנו על האוכל, תאכל, שתדע לא לאכול יותר מדי. אבל יש כזה בחינה, זה מה שרבנו אומר, רבנו אומר שהצדיק מחפש, מבקש ומחפש תמיד לגלות. זה מדרגתם של הצדיקים. ופה רבנו מקשר את זה לעניין של אהבה ויראה. ככל שאדם זוכה יותר לדייק ברצונות הפרטיים, ברצונות הפרטיים של הקדוש ברוך הוא, כך הוא זוכה להאיר בתוכו יותר ויותר את האור האהבה ויראת השם. אבל מיד רבנו מקשר את זה עם ההתפארות שהקדוש ברוך הוא מתפאר בעם ישראל, ורבנו מדגיש במיוחד, ורבנו מדגיש את זה, שהקדוש ברוך הוא גם מתפאר בפושעי ישראל. זאת אומרת, עם פושעי ישראל עובר על כל התורה. יש לו אבל איזו נקודה טובה, הקדוש ברוך הוא מתפאר בנקודה הזאת. מה רבנו מתכוון בהתפארות הזאת? באמת יש בזה אין סוף עומק ועומקים בתוך עומקים. אבל רבי נתן כותב שבוודאי הלימוד הראשון שאנחנו לומדים מתוך זה, מתוך העניין של ההתפארות, זה שאדם ידע הקדוש ברוך הוא מחפש נקודה טובה בכל יהודי, והקדוש ברוך הוא כל פעם הופך את העולמות איך למצוא לימוד זכות על עם ישראל. זה הדרך של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כל הזמן מחפש איך למצוא זכות. יש גמרא, רבי נתן מביא את זה בהלכות ברכות השחר, שהקדוש ברוך הוא אומר שהאדם עשה איזה מעשה. חיפשו טוב, לא מצאו. התחילו לפרוט, לחלק את המעשה הזה, עד שהגיעו בסוף שאחד מכל הכוונה והמעשה, יש לו 1/1,000 נקודה טובה. 999 הכל רע, אבל 1 מתוך 1,000 נקודה טובה. רבי נתן אומר, הקדוש ברוך הוא עוזב את כל האלף, את כל ה-999, מסתכל על הנקודה הטובה של עם ישראל. באמת, הקדוש ברוך הוא כל הזמן חותר
לראות את הנקודות הטובות שיש בעם ישראל ולעמד עלינו זכות. כביכול, כביכול, הקדוש ברוך הוא בעצמו מוגבל בעבודה הזאת. הוא מוגבל בעבודה הזאת. נסביר, מה זאת אומרת הקדוש ברוך הוא מוגבל? הקדוש ברוך הוא כל יכול, מה זאת אומרת מוגבל? ברצון שהוא קבע, בחוקים שהוא קבע איך הוא מנהיג את הבריאה, הוא יגביל את עצמו. הקדוש ברוך הוא יגביל את עצמו. מה ההגבלה שלו, של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר, אני יכול למצוא באמת בכל יהודי, בכל יהודי את הנקודה הטובה, אבל אני רוצה שתהיו אותי שותפים. אני רוצה שגם אתם תלמדו אותי כביכול, תגלו לי את הנקודות הטובות בעם ישראל. זאת אומרת, הוא רוצה שאנחנו גם כן נחתור ונחפש את הנקודות הטובות שיש בעם ישראל, ואז ברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו כביכול מעוררים אצלו את הנקודה של למצוא טוב בעם ישראל. נגדיר את זה בצורה מדויקת. הקדוש ברוך הוא ודאי מצד עצמו הוא כל יכול, אין לנו שום ספק, יש לו את כל הלימוד זכות על כל יהודי מראשית ועד אחרית, מה שהכי גרוע בעולם הקדוש ברוך הוא יכול למצוא בו לימוד זכות. רק מה הקדוש ברוך הוא קבע? כלל וחוק בבריאה. הוא אמר, אתם שותפים איתי בהנהגת העולם, אני רוצה שאתם בעצמכם תחתרו ותחפשו כל פעם את הנקודות הטובות, נקודות שאני מתפאר בכל יהודי. לכן רבנו אומר שהקדוש ברוך הוא, שהצדיק מוצא את רצונותיו של הקדוש ברוך הוא על ידי שמוצא את ההתפארות שהקדוש ברוך הוא מתפאר בעם ישראל. הוא רואה את הנקודות הטובות שהקדוש ברוך הוא מוצא בכל יהודי ויהודי. על ידי זה, על ידי הנקודות הטובות, רבנו מקשר את זה, הוא מוצא את רצונותיו של הקדוש ברוך הוא, ואז הוא זוכה גם לאהבה ויראה. זאת אומרת, זה מהלך אחד. ככל שאדם זוכה לראות יותר את הטוב שיש בעם ישראל, ככה אדם זוכה יותר לאהבה ויראה. זה העבודה של הצדיק. עכשיו, אנחנו מקבלים את האהבה ויראה, אנחנו מקבלים את זה מהצדיק. אנחנו לא יכולים לגלל. רק אחרי שאנחנו מתקשרים עם הצדיק, כדי להכין את עצמנו כלים, לקבל את זה, את האור של אהבה ויראה מהצדיק, אז רבי נתן כותב שרבנו רמז לנו. בתורה הזאת, יותר מרמז, אמר לנו את זה, תחפשו את הנקודות הטובות בעם ישראל, כפי כמה שתמצאו את הנקודות הטובות בעם ישראל, ככה אתם בעצמכם תזכו לקבל מהצדיק את האהבה והיראה. כי ככה הצדיק זכה לקבל את האור של האהבה והיראה. והנקודה הזאת, רבנו מזכיר את זה בהרבה, בפרט בתורה רשפי בית, עזר מה לאלוקאי בעודי. כשאדם זוכה לראות ביהודי נקודה טובה, מה זה? אדם ראה נקודה טובה ביהודי, לימד עליו זכות. מה הוא עשה בזה? רבנו אומר בתורה רשפ"ב, מעלה אותו מכף חובה לכף זכות. מה פועלת הראייה הזאת שהוא רואה? הייתי במדרש, שהזכרנו אותו, במדרש של על דניאל הנביא. כתוב שם, הרי באמת, בוודאי שבכל יהודי יש נקודה טובה. רק היא חבויה. חבויה, תחת מסכים, תחת יצר הרע והאבונות, היא חבויה, עד שאדם בעצמו לא יודע שיש לו נקודות טובות. כשיש מישהו שרואה את הנקודה הטובה שיש ביהודי הזה, מה הוא עושה בעצם? הוא מעורר אותה. זאת הראייה, זה לא רק ראייה באלמה, אלא היא פועלת, היא מעוררת את הנשמה האלוקית שיש בתוך האדם. וזה דבר פילי. אתה מסתכל, אף אחד לא יודע בכלל. לימת הזכות, יכול להיות שזה בכלל בתוך המחשבה של האדם, בעצמו. אף אחד לא יודע מהנקודה הזאת. ראית נקודה טובה במישהו, עוררת את הנשמה האלוקית של אותו אדם, ורבי צדוק הכהן מלובלין כותב, שלמשיח יש עין טובה ולימית זכות על הכי גרוע בעם ישראל, ועל ידי זה הוא יביא את הגאולה. בגלל שברגע שאדם רואה את הנקודה הטובה בשני, אז על ידי זה הוא מעורר את האור הנשמה האלוקית שיש בתוך האדם. כי כל נקודה טובה שיש באדם, זה כתוב במדרש של דניאל הנביא, אז בכל נקודה טובה שיש, מה השורש שלה? למה יש לו נקודה טובה? מאיפה זה נמשך? מהחלק האלוקי, הנשמה האלוקית שיש בתוך האדם, משם נמשך טוב. עכשיו, החלק הרע נמשך מהאבונות, מהקליפות, מהיצרה ששורה על האדם. ואז כל השאיפה של היצרה זה
להסתיר את החלק האלוקי שיש באדם, עד שאדם לא ידע בכלל שיש לו חלק אלוקי. למה היצר הרע רוצה את זה? כי הוא רוצה אותנו, הוא רוצה שנהיה שבויים שלו. עכשיו, ברגע שאדם לא יודע שיש לו חלק אלוקי ממעל, נשמה אלוקית, הוא לא יודע בכלל איך להתחבר עם זה. אז מה המציאות הפשוטה שהופכת אצל האדם? שהוא, זהו, הוא חלק מהיצר הרע, חלק מכוחות היצר הרע. כל החוויה שלו, ההרגשה שלו, המציאות שלו, זה בעצם להיות קשור ומחובר עם היצר הרע. עד שהוא לא יודע, נסתר ממנו החלק האלוקי שבתוכו. אדם, נשמה אלוקית הכי גבוהה בעולם, יכולה לרדת לקליפות הכי קשות. כמו שהזכרנו את זה כמה פעמים. ראינו השבוע, בעניין של רחב. רחב, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, הייתה פרוצה מספר אחד בעולם, כל ה-40 שנה שעם ישראל היו במדבר. וכאן כתוב בגמרא בסנהדרין. עכשיו כתוב שלא היה שר ושליט שלא היה אצלה. ויש אומרים, מה זה שר ושליט? גם מלאכים. אפילו שרים מעלה, כזה, היא הייתה בתוך קליפה מאוד קשה. היא התגיירה, חזרה בתשובה, התגיירה, כי הצילה את המרגלים. אז היה לה זכות, קיבלו אותה בעם ישראל. אחר כך, השאלה הכי גדולה שיש בזה, בספר יהושע, מי עשה את השידוך הזה? מי עשה את השידוך של רחב עם יהושע בן נון? אמרתי, היה שבוע איזו שיחה. אמרתי, תגיד, אם מישהו ייקח עכשיו את הצדיק של הדור, וישדך אותו עם בעלת תשובה שידוע, שהיא גם בעלת תשובה, גם גרת צדיק, הייתה גויה והייתה פרוצה מספר אחד בעולם. מי ישדך אותה עם הצדיק של... מי יצא את השידוך הזה? מה היום בדור שלנו עושים? לא. מה? זה עיריות, סקילה, שריפה, ערק וחדק. לשטחן שיצא כזה שידוך. באמת מי יצא את זה? זה באמת, האמת, יהושע בן נון בעצמו, הוא ידע שזה הבת זוג שלו. הוא ידע שהוא צריך להתחתן איתה, למה? כי הצדיק רואה את הפנימיות, מה הוא ראה? הוא ראה שרחב, זה אחת הנשמות הכי גבוהות שיש בדור הזה, מצד הנשים. לכן היא גם באה בגלגול, הולידה את שמואל הנביא, זו הייתה חנה, אמא של שמואל הנביא. זה רבנו ארי כותב, שהיא הייתה אמא של שמואל הנביא. גודל מעלתה, אפשר בכלל לשער גודל המעלה של חנה. אז יש בחינה שנשמה יורדת מאוד מאוד, והיא כבר לא יכולה להתעורר מצד עצמה. מה היא צריכה? שמישהו יעורר אותה. בוודאי שמי שאחראי לעורר את הנשמות זה הצדיק. הצדיק האמת, הוא מעורר את הנשמות. איך הוא מעורר את הנשמות? על ידי שהוא רואה את הנקודות הטובות. זו ההתפארות שרבנו אומר פה, שהוא רואה את הנקודות הטובות ביהודי, הוא מעורר את הנקודה הטובה, את הנקודה הטובה שיש בתוכם. ובאמת, ברגע שמתעורר האור האלוקי בתוך האדם, כמו שהרחב זה בניין אב, ללמוד ממנו, לא על עצמה לצה ללמד, על כלל נשמות ישראל לצה ללמד. ברגע שיהודי מקבל את האור של הצדיק, ברגע אחד, מהמקום הכי נמוך הוא ברגע אחד, הוא במקום הכי גבוה. כי הקליפות זה דמיון, הנשמה האלוקית זה אמת. זה העצמות האמיתית, זה הנשמה האלוקית. רק דמיונות. על ידי ההתקשרות עם הצדיק, ברגע אחד האדם, בשנייה אחת האדם יוצא מכל הקליפות. באמת, איך זה היה אצל רחב? רבנו ארי מסביר, איך באמת רחב, ממקום כזה, כזה נמוך, איך יגיע למקום כזה גבוה? ברגע אחד, זה באמת היה בזמן קצר מאוד. הרי ידוע שהיא הסתירה את שני המרגלים שהגיעו אליה. שיהושע בן נון שלח שני מרגלים. מי היו שני המרגלים? כלב בן יפונה ופנחס. זה כתוב, ותביא לביתה את המרגלים, ותסתירו בעליית הגג. תסתירו, תסתירם. למה תסתירו? למה כתוב בלשון יחיד? פנחס הוא מלאך, זה לא, הוא אין לו בעיה. הוא עולה לזה, הוא מתפשט מהגוף ברגע אחד, פנחס, אז היא לא הייתה צריכה להסתיר את פנחס, רק את כלב בן יפונה. רואה ולא נראה. כן, מבחינה כזאת שאצלנו, אנחנו קוראים לזה ככה, רואה ולא נראה. זה... על כל פנים, הרבנו ארי אומר שם הדבר נורא. כשהיא שלחה אותם, היא אמרה להם, כולם שמו את שמכם, כי לא קמה רוח באיש. הפשט, כתוב בספר ישוע, פשט, מה זה לא קמה רוח באיש? הכוונה שכולם מפחדים, כולם שמו על עם ישראל, כבר ידעו, זה היה מפורסם, כל התקשורת דיברה, כל הערוצים דיברו על זה, על הניסים ונפלאות של עם ישראל. באמת פחדו פחד גדול מאוד מעם ישראל. זה הפשט. בפנימיות, אומר רבנו ארי הקדוש, היא הסתירה אותם בעליית הגג. היה לה בית יפה, גדול, זה היה שם היא עבדה. אז היא הייתה מביאה לקוחות, המשיכה. היה לה תרבות אמריקאית,
שטיים מזמן, היא לא מבזבזים זמן, לא מבטלים זה, לא מבטלים זמן. היא הביאה אנשים, מה קרה? מה קרה? לא יכלו לעשות איתה עבירה. היא ראתה, והיא יודעת איך לעשות, היא ידעה איך להמשיך את אור או חושך העבירה. היא ידעה איך לעשות את זה, כישופים, עבודה זרה, היה לה כוחות כאלה. היא רואה, שום דבר שאני עושה, לא עושים עבירות אצלי בבית, אף אחד לא יכול לעשות עבירות. עכשיו, היא התחילה לעשות, איך זה יכול להיות? אני 40 שנה במקצוע הזה, אני מומחית מספר אחד בעולם, איך לא עושים אצלי עבירות? ואז היא הבינה שבגלל ששתי המרגלים, שפנחס וכלב נמצאים אצל בעליית הגג, הצדיק הגיע אליה הביתה, הוא הכניס כזה קדושה בבית שלה, אי אפשר היה לעשות עבירות בבית שלה. זה זעזע אותה. למה זה? רבנו ארי כותב את זה. איזה זעזוע היא קיבלה? מה זעזוע? היא אמרה, שמעתי על עם ישראל, שמעתי שיש כזה מושג, עובדי השם, קיבלו תורה בהר סיני, כולם ידעו מי הדבר הזה. אבל לא חשבתי שיש כזה כוח בקדושה שיכול להתגבר על הקליפה שלי. עם הקליפה שאני קשורה איתה, לא חשבתי. כתוב, ילקוט מעם לועז, הוא מביא, שרחב ראתה את זה, היא כל כך הזדעזעה, ממה הזדעזעה? שכזה כוח יש לה קדושה. שכזה כוח יש לה צדיק לבטל את הקליפות, שאני יודעת איך, אני מספר אחד בעולם יודעת איך להניע אותם, היא יצאה למרפסת של הבית, כך כתוב בילקוט מעם לועז, יצאה למרפסת של הבית, והיא אמרה לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אתה יקבל אותי בתשובה, אני רוצה להתגייר. אני לא ידעתי שיש להם כזה כוח, לא ידעתי שאתם כזה אמת, שהבחינה שלך זה כזה אמת, תקבל אותי בתשובה. אז כתוב שלא רק שהקדוש ברוך הוא קיבל אותה בתשובה וקיבל את תפילתה, עוד מה היא אמרה לזה, מה היא אמרה למרגלים? ונתתם לי אות אמת. אות אמת, היא אמרה, תנו לי סימן שאתם תשמעו עליי ולא תהרגו אותי ואת המשפחה שלי כשאתם תגיעו. היא ידעה שכבר זה, היא הבינה ש... מה זה? אז תנו לי אות אמת. אז אמרו לה, את תקוות חוט השני תתלי בחלון, תתלי חוט אדום בחלון, החלון הזה לא יפגע בו שום דבר. אנחנו מבטיחים לך, שום דבר לא יפגע בו בדבר הזה. הבנו ארי מסביר, מה זה נתתם לי אות אמת? היא אמרה, כל זה השיגה בהתבודדות הזאת במרפסת. היא אמרה לקדוש ברוך הוא, במרפסת הזאת אתה יודע שהעליתי לעבירות, עכשיו העליתי את המרגלים, תמחול לי ותעזור לי לעזור בתשובה. תקבלה. אז היא אמרה לקדוש ברוך הוא, לא רק זה, היא אמרה לו, נתת להיות אמת, אני רוצה להתגייר, אבל אני רוצה להיות באות אמת. מה זה באות אמת? עוד וו של שם הוויה. מה היא ביקשה? הוא אומר רבנו ארי, קדוש, גרים שמתגיירים, הם עולים לאות ה' של שם הוויה. זה גם כן לא פשוט, לעלות לאות ה' של שם הוויה. רק נשמות ישראל יכולים להיות מתחילתם באות ו' של שם הוויה. מה הביק שם הקדוש ברוך הוא? אל תגייר אותי כגירה רגילה, באות ה' של שם הוויה. נתת לי אות אמת, תן לי את האות ו' בשם הוויה. זאת אומרת, תעלה אותי מיד למדרגה של נשמות ישראל, כאילו נולדתי כל השני מיהודיה. אז היא ביקשה את זה מהמרגלים. אז המרגלים אמרו לה, כלב פנחס אמרו לה, אנחנו מבינים את בקשתך, אבל זה בלתי אפשרי. למה זה בלתי אפשרי? כי מכיוון שזה היה כבר אחרי פטירת משה רבנו, אז הם אמרו לה, עכשיו נגלה לך סוד, כולנו ירדנו לאותי. בזמן משה היינו במדרגת האות וב. ברגע שמשה הסתלק, כבר אין לנו, גם לנו בעצמנו אין את המדרגה הזאת, אז לכן את לא מצד שתפסידי, עכשיו כולנו באותי. עכשיו, אמרנו את הדוגמה הזאת, שעל ידי שהצדיקים הכניסו את האור האלוקי אצלה בבית, ברגע אחד הכל התהפך. היא ראתה איך הכל, כל התאוות, כל העולם הזה, זה דמיון. ברגע שאדם רואה שזה דמיון, זה בשנייה אחת הוא יוצא מהכל. כל הבעיה שלנו זה לברר שזה דמיון. אנחנו מקבלים באחוזים מסוימים, אנחנו מקבלים שזה דמיון. אבל לא לגמרי. בתחילת, אל תגזים. לא להיות קיצוני מדי. אנחנו לא רבי שמעון בר יוחאי. על ידי ההתקשרות עם הצדיק, אדם יכול לקבל את הנקודה הזאת. דוגמה נוספת לזה, זה מה שהגמרא, הגמרא במסכת עבודה זרה, מביאה סיפור ידוע על רבי אליעזר בן דורדיה. בן זה כתוב שהגמרא אומרת, לא היה פרוצה בעולם שהוא לא היה זה, לא נוסע אליה. פעם אחת שמע על מישהי שזה, אסף הרבה כסף, נסע אליה, קרה מה שקרה, קיבל מזה עירור תשובה. היא אמרה לו, אתה שואל שאתה יכול לחזור בתשובה, אתה כבר את התשובה שלך לא יקבלו. הוא רץ לבין הערים, הגמרא במסכת עבודה זרה מספרת, הוא רץ לבין הערים,
התחיל להתפלל, אמר, ערים תבקשו עלי רחמים. ההורים אמרו לו, עד שאני מבקש עליך, אנחנו צריכים לבקש על עצמנו. הוא פנה לכל הבריאה לבקש רחמים, אף אחד לא ריחם. אבל כולם אמרו לו, אנחנו לא יכולים לרחם עליך. שם את הראש בין הברכיים, התחיל לבכות עד שיצא נשמתו. כשיצא נשמתו של רבי אליעזר בן דוריא, יצא בת קול ואמרה, רבי הבא. והגמרא שם אומרת שרבי יהודה הנשיא שמע את זה, ואז הוא התחיל לבכות, רבי יהודה הנשיא אמר, יש אדם קונה עולמו ב-70 שנה, ויש אדם קונה עולמו בשעה אחת. רבי אליעזר בן דוריא. השאלה, בסדר, זה שהוא מכלו לו כל עוונותיו, אנחנו מבינים. זה שעלה לגן עדן, גם מקובל. זה כוח התשובה. מה שקשה שם על הגמרא הזאת, הבת קול אומרת, רבי אליעזר בן דוריא מזומן לחיי עולם הבא. מאיפה הוא נהיה רבי? רבי, זה לא שאנחנו עכשיו קוראים בדור שלנו, זה בסדר שקוראים אחד לשני רבי והרב, זה בסדר, זה דרך כבוד, אבל לא מתכוונים כפשוטו. רבי בתקופת התנאים, זה מוסמך מדור לדור עד משה רבנו. מי נתן, מאיפה הוא נהיה רבי, רבי אליעזר בן דוריא? איך הוא קיבל את התואר רבי? שאלה מאוד לא פשוטה. קודם כל אנחנו רואים איך בן אדם מלהיות בעל התאווה הכי גדול בדור, יכול להיות רבי בתקופת התנאים. זה מה שרבי בכה, בשעה קנה. למה? כי ברגע שמתברר הדמיון שבתוכנו, ברגע שמתברר הדמיון בתוכנו, מיד הנשמה האלוקית, זה לא עניין של זמן. זה יכול להיות בחמש דקות. יכול להיות יחסית בזמן קצר. פתאום האדם מגיע למקום הכי הכי גבוה. ודאי, כמו שאמרנו קודם, שרבן אומר, ודאי שאי אפשר את זה, אלא על ידי כוח הצדיקים, ואז הצדיק מוליך כל אחד ואחד מאיתנו סיבובים, שנוכל לזכות להיות בבחינת רבי, לקבל את הרבי. בשאר הפסוקים, רבנו הארי שואל, אמר, זה שמחלו לרבי אליעזר בן דוריא, זה הכל בסדר. אבל אם קוראים לו רבי, יש לו תורה. מאיפה התורה והמצוות שלו בכלל? מאיפה יש לו בכלל תורה ומצוות לאליעזר בן דוריא? בסדר, הם מכניסים אותו לגן עדן, שלמדו אותו תורה, ילמדו אותו מצוות, יתחיל לעשות שם, בגן עדן תחתון. אבל איך הוא נהיה רבי? אז הוא מסביר שיש בזה סוד מאוד גדול, וזו נקודה מאוד עמוקה, שבעניין של ערבות הנשמות זו לזו, הוא מסביר שהיה יוחנן כהן גדול, בגיל 80 הפך להיות צדוקי, כידוע. אז הוא אומר שיוחנן כהן גדול ורבי אליעזר בן דוריא היו מאותו שורש זה למעלה, ואז מכאן שהם היו מאותו שורש יש דין ערבות, והם העירו לו את כל הזה. יוחנן כהן גדול העיר לו את כל המצוות שלו, הוא נהיה רבי מכוח הערה של יוחנן כהן גדול שהעיר לו. אז כך אומר רבנו ארי. הרי שאלה, ומה קרה עם יוחנן כהן גדול? הוא בגיל 80 נהיה צדוקי, זה לא פשוט, זה כופר. אז מה הדין שלו? אז אמרנו, זה נמצא בתוך משמעות המילים של רבנו ארי, אבל צריך עוד עיון בזה. זאת אומרת, אנחנו אומרים פירוש, אבל זה על דרך האפשר. איך יכול להיות אדם ש-40 שנה כל יום כיפור נכנס לקודש הקודשים, ופעל למחול את כל הבנות, בגיל 80, הפך להיות צדוקי. צדוקי זה כופר. איך? זה כופר בתורה שבעל פה, זה לא פשוט. זה אבון מאוד חמור. איך יכול להיות שאחרי 40 שנה להיות בקודש של קודשים כל שנה, איך יכול להיות שאדם הגיע להיות מהמצב שהוא נהיה צדוקי? מה זה אומר בעצם? מה זה מעיד בהכרח? שוודאי שהיה לו כל השנים משהו בתוך הלב שהוא לא בירר אותו. גאווה, כפירה, איזו נקודה פנימית שהוא לא בירר אותה כל השנים. כי אם הוא היה מברר, אם לא היה לו את הנקודה הזאת, בגיל 80 הוא לא היה הופך להיות צדוקי. זה דבר הכי נגד הטבע. זה היה צריך לזכור, בדורם של תנאים גדולים, זה היה בתחילת בית המקדש השני. בדור כזה, אחרי 40 שנה של כהן גדול, להפוך צדוקי, בוודאי, בהכרח היה משהו פנימי שלא היה שלם בתוכו, רק היה סמוי בתוכו. לפשטות, השורש של כל העבירות, כמו שכתוב בכל הספרים הקדושים, זה הגאווה, איזה בחינה של גאווה וישות. אז זה לגבי יוחנן כהן גדול. אמרנו, על דרך האפשר. כשרבנו ארי אומר, מכיוון שהם היו מאותו שורש, יוחנן כהן גדול, ורבי אליעזר בן דוריא, לכן יוכל להראות לו את המצוות, אמרנו, כנראה, שהרי רבי אליעזר בן דוריא, שהוא
שהוא עשה תשובה, מה הייתה התשובה שלו? איזה בושה עצומה ואיזה שפלות הוא הרגיש, איך היצר הרע בלבל אותו כל החיים, נתן לו לרוץ אחרי דמיונות כל החיים, והוא היה חסיד גדול של היצר הרע. התשובה שלו היה שהוא התבייש בושה עצומה כשהוא ראה איפה, איך זה, לאיזה מקומות שלחו אותו לכל מיני ביבים, והוא חשב ששם זה גן עדן. עכשיו הוא ראה שהכל זה היה זה, הכל דמיון, הכל שטויות. אז הוא קיבל כזה לב שבור, רבי אליעזר מדודיה, שזו הייתה התשובה שלו. אמרנו, כנראה שרבי אליעזר מדודיה העיר את זה לשמעון הצדיק, את נקודת הגאווה שהוא לא תיקן. השפלות של התשובה של רבי אליעזר מדודיה העירה ליוחנן כהן גדול את הנקודה של התשובה שהוא היה צריך לעשות. אבל על כל פנים, על ידי ההתקשרות לצדיק ועין טובה, בפרט עכשיו בתקופה הזאת, צריך, תמיד בשלושת השבועות זה היה, אבל בפרט עכשיו, לראות, להתפלל לשם, שנזכה לא להרגיש שום כעס ושום הקפדה, על אף אחד, לתקן מאוד את הנקודה של הכעס והקפדה, כי והיצר האדרבה, מנסה, מעורר את זה בתוכנו, להרגיש את זה, אבל לפחות, אם אדם מרגיש שהוא חייב לסגור חשבון עם מישהו באיזשהו אופן, לפחות לדחות את זה עד אחרי תשעה באב. ועד מתי? יום שלישי זה שבוע הבא זה תשעה באב. עכשיו ביום רביעי זה עדיין יש שם שחה, אז לא לכעוס ביום רביעי בבוקר, לחכות עד הצהריים. אז מותר לשמוע מוזיקה, ביום רביעי בצהריים, אז להגיד בורא עולם, בוא נדחה את הכעסים עד יום רביעי בצהריים, בחצות היום זה 12:40 בערך, 12:42, אז לחזור לכעסים ולהקפדות, אין בעיה. אבל עד אז לא זה. עד אז לעבוד מאוד חזק על הנקודה הזאת, בפרט עכשיו ש... איך אמר לי, יהודי חשוב, אמר לי, שומעים צחצוחי חרבות של מלחמה, אז אנחנו צריכים להמתיק. ואחד הדברים המאוד מאוד חזקים זה לראות בעין טובה וברחמים את עם ישראל. להשתדל מאוד להפוך כל כעס, כל הקפדה, לעין טובה. להשתדל, קודם כל, מי שנשוי לא לכעוס על אשתו, א', ב', לא לכעוס על הילדים, ג', לא לכעוס על ההורים, אחר כך, יותר קל, לא לכעוס על האחרים. וקודם כל זה בתוך המשפחה, בתוך זה, בקרובים שלנו, זה להשתדל מאוד מאוד זה, לא לכעוס, להבין שגם אם אדם לא יתנהג בסדר, זה לראות את האונס. אנשים היום, בכלל, בכל שיודעים, תשאל אותם היום, אנשים תשאל אותם מה התאריך היום, לא מה התאריך, זה בכלל מי יודע, אם הוא לא פקיד בבנק, הוא לא יודע לך מה התאריך בבא היום, אם הוא לא עובד באיזה עבודה משרדית שהוא צריך לדעת את התאריך, איזה יום בשבוע, אנשים לא יודעים, כמה פעמים נתקלתי שבוע, אנשים אמרו לי, שאלו אותי איזה יום, אמרתי להם את היום, אמרו לי זה לא, אמרו אתה טעית, שבוע שעבר, מישהו שלח לי הודעה ביום שני, ומה עכשיו זה, עכשיו זה יום רביעי, צריך להיות משהו ביום רביעי, צריך להיות משהו ביום רביעי, אמר לי, זה יקרה היום? אמרתי לו, אבל קבענו על יום רביעי. זה ממש לברת. התקשרתי לה במיוחד. אמרתי לו, אבל זה יום שני. אמר לי, זה לא יום שני, זה יום רביעי. עכשיו, אני כבר אמרתי, רגע, לא יכול להיות, אני יודע שזה יום שני. מזל, הוא היה בעבודה, הוא שאל את זה, הוא שאל את אחד העובדים, אמר לו, לא, היום זה יום שני, זה לא יום רביעי. היה לי סייעתא דשמיא, שהוא אמר, כי אני כבר התחלתי להתבלבל. היום אדם כבר לא יודע איזה יום הוא בשבוע. הכוונה לראות את גודל הבלבול, גודל האונס שיש עכשיו כמעט איזה, שיגון. אז להעיר את הנקודה הזאת, ועל ידי זה, בזכות זה הקדוש ברוך הוא יגלה לנו, יאיר בתוכנו את הנקודה של אהבה ויראה. כי הגאולה תלויה בנקודה של אהבה ויראה. נגיד את זה לסיום, במזמור של דוד המלך, אל נערות בבל, שם שלנו גם בכינו, בזוכרנו את ציון, על ערבים בתוכת עלינו כנועותינו, כי שם שלנו שובנו וכולי. בסוף זה ארו ארו עד היסוד בבת בבל השדודה. השש של המלכת גמולה שגמת לנו. קצת בהתבוננות יותר עמוקה, כי המזמור הזה זה ידוע שדוד המלך אמר את זה בבחינת רוח הקודש ורוח נבואה על החורבן, על נערות בבל. ושם אומר, בזוכרנו את ציון. ואחר כך הוא אומר, ארו ארד היסוד בה. קצת נתבונן בפנימיות של המושג ציון ויסוד, ומה זה ארו ארד היסוד בה. ציון זה נקרא נקודת היסוד
שציון זה יסוד. וכמו שיש בכלל בעולמות, יש גם בנפש האדם נקודת היסוד. נקודת היסוד באדם זה נקודת הנוקבה, המקום שאדם צריך מאוד לקבל חיות, אהבה, שעשועים ותענוגים. הכוח של האומות כנגדנו, הכוח של הכתרו כנגדנו, זה שהם זוכים לקיים ארו ארו עד היסוד בה. מה זה ארו? שהם מערערים, מערערים, כלומר, פוגעים בנקודת היסוד שבנפש האדם. מה זה, איך הם מערערים את נקודת היסוד שיש בנפש האדם? על ידי שהם מעוררים בתוכנו אהבות של העולם הזה. זה ארו ארו עד היסוד בה. שהם נגעו, הגיעו עד לנקודה של החיות, ושל הרצון והצורך שלנו לקבל תענוג, הם הגיעו עד לשם. מה, איך הם הגיעו לנקודה הזאת? על ידי שהם פיתו אותנו, הם פיתו אותנו באהבות העולם הזה. על ידי שהם פיתו אותנו באהבות של העולם הזה, הם יררו את כל היסוד של עם ישראל, של בית המקדש, כמו שאנחנו רואים את זה בדור שלנו. כל המדיה, והמדיה זה לא סתם לשון של דמיון, מדמה. זה אותה קליפה, לערער אותנו, לערער בתוכנו את נקודת היסוד לקדושה. שהיסוד לקדושה, הפנימיות של היסוד לקדושה, זה שיש לנו השתוקקות, כיסופים ורצונות לקבל חיות, אור ושמחה ותענוג בלתי מהשם לבדו. הם כל הזמן מקים את זה. בגלות, זה מה שדוד המלך אמר, אל נערות בבל שם, שמנו גם בכינו וזכרנו את ציון. מה זה זכרנו את ציון? זכרינו את הציון, הציון הקדוש, הכוונה, זכרנו את המדרגה שהיינו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, עם אור השם, וקיבלנו ממנו חיות, אהבה, שמחה ותענוגים, היינו מקבלים ממנו. בגלות איבדנו את הנקודה הזאת. אז ביקשו מאיתנו, שובנו, ביקשו מאיתנו דברי שיר, שמחה. אז אומרים, לא, על הערבים בתורה תעלינו כנורותינו, כי אם אנחנו מחוברים, זה מה שדוד המלך אומר, אם אנחנו מחוברים עם החיות של הקליפה, אין שמחה אמיתית. אז לכן תעלינו את כנורותינו שם. לא רצינו להגיע לעניין של ניגון ושמחה, בגלל שאנחנו לא מחוברים עם הנקודה האמיתית. זה, למעשה, זה הפנימיות של הגלות. כל הפנימיות של הגלות זה, בבחינת ארו ארו עד היסוד בה, שהם ערערו את היסוד הקדושה, והיסוד הקדושה של האדם היהודי, של עם ישראל זה, שאנחנו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא. חורבן בית המקדש זה הנקודה הזאת, שהם נגעו בתוכנו בנקודה הזאת, וזה בעצם הקינות שאנחנו אומרים על חורבן הבית, זה לתקן את הנקודה הזאת. אז כל אחד מה שהוא יכול למצוא את עצמו בתוך הקינות, בתוך התפילות, זה ודאי דבר גדול, אבל הכנה לתשעה באב זה לעשות התבודדות. כל אחד יודע כמה שהוא יכול, אפילו 10 דקות, לעשות התבודדות. אבל לפני ההתבודדות, אם מישהו נשוי, אז שישב עם בני ביתו, מי שלא נשוי, עם ההורים, האדם יכול לעשות את זה לבד, אין בעיה. לעשות רשימה, זה מאוד חשוב בימים האלה, לעשות רשימה, טוב לכתוב את זה, שכל מה שחסר לנו, שכל אחד יכתוב כל מה שחסר לו, ברוחניות, בגשמיות, אם יושבים עם בני הבית, טוב להתחיל עם החסרונות הגשמיים. דוגמה, ברוך השם, המשפחה גדלה, חסר חדר, הרבה פעמים חסר כבר 2 חדרים, במרפסת, אז לכתוב, חסר לנו, אנחנו מבקשים, עכשיו רוצים להפנות את הכל הקדוש ברוך הוא, אז לכתוב, דבר ראשון, חסר לנו 2 חדרים בבית, ואם אפשר להגדיל את המרפסת, עוד 20 מטר, כדי שיהיה קצת יותר מקום לילדים לשחק. אחר כך, לגבי הרכב, היום זה רכב שהוא כבר יותר מ2 שנים על הכביש, זה כבר לא מתאים. בפרט שאדם רוצה לעשות מצוות עם הרכב הזה. אז לכתוב, נקודה שנייה, אני אבקש רכב חדש, אם אדם מחבב איזה סוג מסוים, לכתוב מה שאדם אוהב, טויוטה, לא משנה, מה שאדם אוהב, אני לא רוצה להיכנס לנקודה פרטית אצל כל אחד. כל אחד יישב עם עצמו. לגבי המשכורת, בדרך כלל, יהודי ממוצע, ודאי שחסר לו איזה 3,000-4,000 שקל כל חודש. ודאי שזה, לבקש את זה, לרשום, ולשמוע גם מה האישה אומרת, אם נסוי לשמוע מה האישה אומרת, לעשות רשימה. זה טוב לבוא להתבודדות בתשעת הימים, בין 10 ל-15 דברים של חסרונות שיש לנו. אנחנו באים להשקדות ברוך, אנחנו אומרים לברוא עולם, אין מי שיכול לתת לנו את החסרונות שלנו, רק אתה, אנחנו באים אליך. שמענו שבברסלב אומרים שהכי טוב והכי חשוב זה לספר לך את כל מה שמעיק עלינו, אנחנו באים להגיד לך את זה. ולבוא להתבודדות,
להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לקרוא לפניך את הרשימה שהכנו בבית, שזה מסודר, ולהגיד לקדוש ברוך הוא את כל החסרונות האלה. לקרוא אחד אחד, א' זה וזה, ב' וזה וזה. אחרי שגומרים את כל הרשימה, להגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, עכשיו אני רוצה להגיד לך את האמת לאמיתה, זה האמת, זה האמת שלי. מה האמת לאמיתה? רק אתה חסר לי. זה נקרא הקינות על חורבן הבית. שרק אתה חסר לי. למה? כי אם אתה מאיר לי בלב אהבה ואירה, שזה הבית מקדש, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, שזה אור השכינה, שום דבר לא חסר לנו. הכל דמיונות. ואדם לא צריך לו רכב חדש, וגם לא תוספת, שלושה ילדים בחדר. זה היום, שלושה ילדים בחדר זה מצוקת דיור נקרא. במשרד הרווחה, הוא יכול לקבל קצבה חודשית, איך הוא מתמודד עם זה. לפני שנתיים, שלוש, הגיע אלינו הביתה סדרת ספרים שנקרא ירושלים של מעלה. איזה סיפורים אמיתיים מירושלים לפני 120, 130 שנה. זה שלושה ילדים בחדר, זה היה מותרות שממש אפילו היו יוצאים נגד זה. מי מעלה על הדעת לחיות שלושה? הם היו חיים שבעה, שמונה ילדים מפוזרים על המזרונים הזה, וזה היה המציאות הפשוטה שלהם. שאתה רואה שם בסיפורים, מאוד, מאוד יפה הוא מעביר את זה, כולם סיפורים אמיתיים. הם היו שם דמויות וכן הלאה. אתה רואה שלא היה להם חסר שום דבר. שום דבר לא היה חסר להם. זה המשפחות מהמעמד הבינוני ופלוס בירושלים שלפני 120 שנה, היה להם חתיכת אוף לשבת. וזה היה מותרות, זה היה בגבול המותר, בזכות השבת, אז היה מותר הדבר הזה. באמצע השבוע, מי היה בכלל מדבר על זה? היום אין 15 סלטים באמצע השבוע, זה בצוקה נפשית היום הדבר הזה. עכשיו, הם היו אוכלים לחם, וכפשוטו לחם, והיו מאוד שמחים שהיה משהו למרוח על הלחם. מה היה למרוח על הלחם? מרגרינה. היו מוכרים מרגרינה ללחם. זה היה, זה ילד שהיה מקבל לחדר לחם ממרגרינה, היה באותו יום שער, מעין עולם הבא. זה לחם מרגרינה. אם הלחם טרי מהיומיים שלושה האחרונים, זה בכלל היה מותרות ומותרות, הדבר הזה. עכשיו, אתה רואה את זה, הם חיו את זה בפשטות. שבאמת, היום אנחנו חושבים את זה, אם היו מביאים אותנו למצב כזה, והוא יכול מחפר אבון. זה כולם על תרופות הרגעה הכי זה, הכי חריפות היינו. איך באמת זה, איך זה, רואים שם גם בתוך הסיפורים, זה השם שכן בתוכם. ברגע שהשם שכן בתוכם, אדם רואה שהוא באמת לא צריך בכלל את העולם הזה. וכל מה שאנחנו מרגישים את החסרונות של העולם הזה, זה בגלל שהשם לא שוכן בתוכנו. וזה בעצם הפנימיות של תשעה באב, של הימים האלה, של כל התשעה הימים האלה, זה להגיד לקדוש ברוך הוא בורא עולם, לשים לב לנקודה הזאת, כלומר, חשוב שנתבונן ונזהה בתוכנו את החוסר השראת השכינה בתוכנו. שכל המצוקה זה בגלל שהשכינה לא שורה בתוכנו. לכן יש עכשיו כל כך הרבה בעיות נפשיות בעולם הרגש, בכל מיני בחינות. הסיבה, זה, באמת זו תופעה לא טבעית. מי שזוכר, לפני 30-40 שנה, והרבה פחות גם, לפני 15-20 שנה, והיום זה כמה, אני לא יודע כמה, 90, בין 90-95% במדינת ישראל, זה, הם חיים על הרגעה היום, זה תרופות הרגעה. אם זה טבעי, עשבים, אם זה הומופתי, כימי, כולם צריכים הרגעה. למה? אור השם לא מאיר בתוכנו. עכשיו, בסדר, מי שצריך את זה, צריך את זה, רק לדעת את השורש, לדעת את השורש, למה זה ככה? מה הסיבה? אור השם לא שוכן בתוך האדם היהודי, האדם היהודי במצוקה נפשית גדולה מאוד. זה בעצם השורש של הכל. הימים האלה, שכתוב שימים שהתהפכו לאור גדול מאוד, במגילת איכה כתוב, קראו עליי מועד, על תשעה באב, קראו עליי מועד. אבני יששכר מדייק, מה זה מועד? מועד זה חג, מה זה קראו עליי מועד? תשעה באב זה חג. תשעה באב בפנימיות שלו זה יום טוב. אבני יששכר אומר, הוא אומר שעשו את העגל זה היה בתת זין בתמוז, יום לפני י' זין בתמוז, כי משה ירד מהר סיני. אז שאהרון עשה את העגל הוא אמר, חג לשם מחר. חג לשם מחר, נכון? אמר חג לשם מחר, אומר אבני יששכר, יש לו דיוק נפלא שם, הוא אומר, הרי התורה זה תורת אמת.
מה אהרון, הוא התכוון רק לדחות אותם. אבל בתורה כתוב שיאמר אהרון חג לשם מחה, הוא אומר כן, אהרון ראה שיהוד זין בתמוז זה יום טוב, זה חג. עכשיו זה, אנחנו בשלושה שבועות של חול המועד, בין יהוד זין בתמוז לתשעה באב. וככה זה יתגלה לעתיד לבוא. עכשיו זה ימים, ימים מאוד מאוד גבוהים, מאוד מאוד רוחניים, וההתחברות שלנו עם הפנימיות זה עם האמת לאמיתה. מה זה האמת לאמיתה? להבין, להתבונן, בורא עולם רק אתה חסר לי. שום דבר לא חסר לי. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.